אז מה קורה חברים שלי? כאן מעיין סרטון נדיר, והיום קניתי כזה בסופר פה. קצת גמרתי את הבית ספר בספר הזה של רמת אפעל, ובוא נטעם. אוקיי, אמרו לי שזה טעים, אוקיי, אז אני לא כזה מאמינה, אבל בוא נטעם. פיופ פיופ. אומייגאד, טעים. אוקיי, סבבה. אוי, נפל לי. גם הבנתם, טעים, לא כזה ממליצה. ממליצה קצת. רוצים תקנו. ואני באתי במכנס ארוך, אני אראה לכם שנייה. היום האמת ירד גשם, אם אתם לא יודעים, או אם לא ירד אצלכם, אז אצלי ירד. וטוב, אני אראה לכם שנייה את הלוק שלי. אני אחפש מקום להעמיד את הטלפון, פשוט אנחנו מחכים לאח שלי. תגידו לי אם הלוק שלי יפה. אתם כבר רואים שיש לי חולצה צבע אפור. טוב, אני מצאתי לי מקום קטן לי. טוב, יאללה, עכשיו אני אראה לכם את הבגד. תגידו לי מה אתם חושבים. פשוט יש פה מלא אנשים, אז אני לא רוצה. טוב, תראו, אז ככה נראה הלוק שלי. ככה, מכנס ארוך, נעליים ותיק בית ספר. אני אראה לכם גם סרטון היום שמה קניתי. הנה רגע, תראו שנייה תראו משהו מגניב. אז מצלמים את זה ואז פשוט הולכים. I look your pinta pitti. יאללה, ביי ביי, נתראה בעוד סרטון של מעיין. הטובה ביי ביי. ואם אתם רוצים לשלוח לי תגובות שאלות, משהו שיאתגרו אותי, אין לי בעיה להתאתגר.